מבואר בגמרא בעבודה זרה, שאחד מהשיאים של המדרגות זה אם אדם זוכה להחיות מת, כמו שמצינו בכמה מקומות, בתורה שבכתב, בתורה שבעל פה, אחד מהם אצל אליהו הנביא, במלאכים א' פרק י"ז, כשהוא החיה את הבן של הצורפית, ויקרא אל אדוני, ויאמר, אדוני אלוהי, תשוב נא נפש הילד הזה על קרבו, וישמע אדוני בקול אליהו, ותשוב נפש הילד על קרבו ויחי. צריך להבין כאן מה הכוונה, ויקרא אל השם ויאמר, השם אלוקי. אז למה צריך תקף אל השון? אפשר טוב ויקרא השם אלוקי, תשוב נפש הילד הזה אל קרבו. לא, קודם הוא ויקרא אל השם. הקריאה הראשונה של אליהו הנביא הייתה להתחבר הוא אל השם בכל כוחו. ואז כשהוא מחובר לשם בכל כוחו, בתפילה אחת קצרה הוא החזיר את הנשמה של הילד אל קרבו. יש פה שתי תפילות, תפילה הראשונה אל השם, תפילה השנייה, זה ויקרא אל השם, ואז ויאמר, השם אלוקי, תשוב נא נפש הילד הזה על קרבו. ואז וישמע אדוני בקול אליהו, ותשוב נפש הילד על קרבו ויחי. אותו דבר יש אצל שמשון בספר שופטים, אחרי שהוא היה שבוי, ואז הוא לפת את העמודים שעליהם עמד הבניין עם אלפי פלישתים, והרג בהם, הוא הרג באותה שעה יותר מכל מה שהוא הרג בהם בחייו. אז כתוב בנביא בספר שופטים, בפרק ט"ז, ויקרא שמשון אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהים, זוכרני נא וחזקני נא, אך הפעם הזה האלוהים, וינקמה נקם אחת משתי עיניים מפלישתים. ואז וילפות שמשון את שני עמודי התווך אשר הבית נכון עליהם, וישמח עליהם אחד בימינו ואחד בשמאלו. ואז וית בכוח ויפול הבית על הסרנים ועל כל העם אשר בו, והיו המתים אשר המית במותו רבים מאשר המית בחייו. אבל איך הייתה התפילה קודם? ויקרא שמשון אל השם, ואז ויאמר השם אלוקים זוכרני נא וחזקני נא. מה זה כפל לשון? אני צריך לכתוב ויקרא שמשון ויאמר השם אלוקים. לא, קריאה הראשונה הייתה ויקרא שמשון אל השם, להתחבר להשם חזק חזק, ואז ויאמר השם אלוקים זוכרני נא וחזקני נא. הדבקות בהשם, כשאדם עולה אל השם, אז אדם זוכה אל הדברים הכי גבוהים.